בבית הזה בשכונה שקטה בטבעון גר שמואל אלימלך. היום הוא הסתגר בביתו ולא הסכים לדבר עם התקשורת למרות כל הניסיונות. לפני שנתיים מצא אלימלך באתר הפסולת בטבעון מחברות של שרה נתניהו מימי בית הספר היסודי. כעבור שנה הוא החליט להשתמש בהם והתקשר לגברת נתניהו. מכאן יש שתי גרסאות. לטענת המשטרה הוא ניסה לשחות את הגברת נתניהו. גרסתו מבולבלת משהו, מובאת כאן כפי שאמר אותה בטלפון, לכתב המקומונים קולבו ואינפורמציה שחשפו את הסיפור. אני אמנם נפגשתי וקבעתי ובאו וכפתפסו אותי, זה מה אני... זה היה אמור להיות פרישה מתוכננת עם שרה כאילו? כן, עם אחד החבר'ה שלה שהיא שלחה. אה, כאילו היא שלחה ואז הם באו לבוא. כן, בדיוק. זה היה כאילו היית אמור להעביר לה את המחברות. כן. ותגיד, זה מחברות של מהילדות ילדות, מה מחברות? כן, כל מיני מחברות מהילדות. אני מבטיח שזה שייתן לך את המחברות הוא... הם שוחחו בטלפון מספר פעמים כשהיא מבקשת ממנו את היומנים והוא רוצה להחזיר לה אותם לכאורה, כי הוא גם אומר שהוא לא החזיר לה אותם. השיא של הפרשה היה לקראת יום שלישי הקרוב, ששם היה אמור שליח של הגברת נתניהו להגיע אליו הביתה והוא היה אמור למסור את היומנים בתמורה לקבל כסף. אתמול בצהריים הסתיים הסיפור. אלימלך קבע אם האיש היה אמור לפגוש אותו ואולי למסור לו כסף. אלא שבמקום האיש והכסף הגיעו כמה אנשי משטרה ושבק, שללא שהות הכניסו אותו למכונית בדרך לחקירה. אלימלך נחקר עד שעות הערב ושוחרר.